אחרי זה, ואני אומרת, כאילו, אחד לכל אחד לפחות. איך ביני ל4.5 חודשים? You can ask me something in English and then I'll speak English, but until then. ישראל. לפני שדניאל עזב חשבתי מכבי, אבל אי אפשר לדעת. The price of a puppy is going to be higher after winning. I guess we'll never know. We speak Spanish? No. של מי החוצה? של בלינגהם. אל תשכח בכדורגל שואף ל0. יש שיגידו גם למינוס. 4.5 חודש בחוץ? באמת? לא. אמרתם שהראשון עבד עליי. אני אקח את זה... אוי, באמת? זה לא נכון, הוא כתב שזה לא נכון. אם הוא באמת כאילו בחוץ 4.5 חודשים, אז פשוט מזעזע. מזעזע. וצריך לעשות בדק בית קטן עם אנטוניו פינטוס. שעושה לנו קצת בלגן, נכון. סורי. שחקן לא יכול להתכופף, להרים כדור ולקרוא את הצולבת. מיליטאו כאילו סבבה, קרא את הצולבת. ראו גם איך זה קרה. הפציעה של סבאיוס, הפציעה של מנדי, עכשיו של ויניסיוס. משהו בצוות המקצועי, באימונים, כנראה באמת דוחף אותם לקצה, וזה לא אמור להיות ככה, הם לא אמורים להיפצע כל כך בקלות. מתחייבת על הראוכו, הלוואי והוא בצד שלנו. אמרו שוויניסיוס 4.5 חודשים בחוץ, מקווה שלא. החלטת לעוד סיפור מאוד ארוך. מה אתה חושבת על ערן לוי? אגורת. יש שמעשה לכם הרבה מאוד מבחינת פציעות, יחסית לא, קודם כל ממש ממש לא. אני מקווה שזה לא נגמר. אני חושבת מי שקטע את הרצף של הפציעות זה אנטוניו, אבל עכשיו הוא... אל תגיד לי זה לא קשור לצוות המקצועי, זה שחקנים שהם לא פציעים. שחקנים שהם לא פציעים לא אמורים להיפצע ככה, כמו מים. וואי, יש פה איזה סונה שמזיינת את השכל עכשיו עם הדגלים. או חסמתי. קורטו הפרה, סע. לך לכביש, תשכב, תחפש אותי, תגיד לי אם אני שם. נאמר. כל שחקן יכול להיפצע, לא בצורה כזאת, סליחה. לא, אני מוכרחה. העונה של ברסה, אם אתה חושב, באהבה. שיהיה המון בהצלחה. כן, אבל פוטמון לא מעודכנים, כנראה רק מחר יהיה בדיקות ואז יוכלו לעדכן באמת. ששופטים מצליח שחקנים. אתה אומר את זה לנו? את מרשת סלו. אני מקווה שוויני זה לא יהיה חמור, אבל לדעתי זה הולך לשם. פשוט מחזיק אתכם לגמרי. בסדר שלי לא יפה היום. איריס, את עדיין פה, שלום. לא, קשה לי להאמין, האמת שלא. אחרי שרוקה בעתרה לצערי כן. לא טוב.
היית עושה כמו רונלדו? לא. היא שמת חיה. יואו, איזה סופר נגד. תנק יו. אני יש לי עכשיו בדרפטים, אני סיימתי היום 2 ריקודים. לא 1, 2. אז אתה אומר שבגול של סלטה, שנעשתה בו עבירה ולכן הוא צריך להיפסל, אז השופטים כמובן בדקו וזה נפסל. אם זה היה אצל ברסה, זה בכלל, השופט לא בכלל חושב לבדוק את זה. משמע, כשהם עושים את העבודה שלהם כמו שצריך, זה חייב להיות כי ריאל שילמה להם, וכשהם לא עושים את העבודה שלהם כמו שצריך, בוא תסביר את ההיגיון. וואי, הוא עשה היום בלגן. אוסטרו, לא. המיצוני, הוא לא אתה צוחק ממה שנועה אומרת, אתה לא מבין את זה. איזה קבוצת אוהדת בארץ? נתניה. פינה על הפיני. ממרקיזיו. כמה קבוצות יש לך? מספיק. אין לך קבוצה אחרת? לא. אמפה הולנד. תלוי באיזה בחינה. גם הנה, הילד לא, בכלל לא. אני לא מוצאת אותו אטרקטיבי בכלל. כי אני שמה את היד כאילו על הברך. לא, אני לא יודעת הפועל חיפה מסודבין, לא הייתי באף סרטון של ירין מבין, ואני גם לא אהיה, תודה. עם מה שהולך שם? לא תודה. ואני גם לא יודעת הפועל חיפה. מה אתה חלבי גם כרגע? בלינגהם כרגע טופ 3 שחקנים בעולם, הקשר הכי טוב בעולם בקרות. אתה עוד את סכנין? וואו, הוא קרוב, איך ידעת? סיור חדר גם לא, אבל אפשר לראות את הפוסטרים, את השלים וולגנת, וזהו. לב הפריים או נאמר פריים? Not even a question.